שהוא עובר אותך, עוד כוס קפה, זה אוכל ולא מרפא. קח עכשיו ספר טוב, שם ודאי תמצא על מה לחשוב, אז אולי תפסיק עם העולם נרים, אז אולי תרגיש הרבה יותר יציב. שוב לא שקט, שוב מתוח ורואה, מין כזה, כל אחד עובר את זה. צא מזה, מה איתך, אמא מבשלת בשבילך, אז אולי תפסיק עם